אוקיי, בוא נעשה תרגיל בתנה. תרגיל בתנה. ועכשיו אתם רואים מולכם את התרגיל. יש לנו מסעית שבאפשרותה לנוע בלי חיכוך. רגע, מסעית שבאפשרותה לנוע ללא חיכוך, היא עומדת על משטח אופקי. המסעית עמוסה ב-10 בחזקת 4 כדורים. מסת כל כדור, M, אז הנה לנו המסעית. הופ, הופ. ויש לה פה 10 בחזקת 4 כדורים. מסת כל כדור, M. מסת המסעית בלי המטען, MC, בלי המטען, זה 10 בחזקת 5 כדורים כנראה. ב-T שווה 0, מתחילים להשליך מהמסעית את הכדורים בקצב של 10 כדורים בשנייה. זאת אומרת שיש לנו פה שינוי ב-M לפי T. מינוס 10M לשנייה בעצם. בוא נעשה את זה. זה מינוס 10M. נכון, זה לשנייה. זה קילוגרם לשנייה, לא אומרים. בכל אופן זה M לשנייה, אוקיי. כדורים בקצב של 10 כדורים בשנייה, ובמהירות אופקית, יש לנו מהירות, אז משליחים, אז בוא נעשה ככה, משליחים, ופש, מהירות אופקית, V שווה 30 מטר לשנייה, ביחס למסעית. עכשיו, א' אומר לנו, קבלו את הביטוי למהירות המסעית עבור כל T. אוקיי, יש נוסחה שאולי נשתמש בה, שדלטה P טאג M ועוד דלטה P טאג V. באמת בדרך כלל מתחילים V, זה ככה. דלטה P טאג V. פשוט פי טאג וי ועוד פי טאג אם ועוד פי טאג אי שווה 0 עבור אם תנה באופן כללי. אנחנו יכולים לומר אם וי, אז מה שיש לנו בפי טאג וי זה בעצם אם די וי לדי טי, ופי טאג אם זה יהיה די אם ל-DT, שפה שימו לב ייכנס הדבר הזה, כפול V, ובפי טאג E זה בעצם השינוי של התנה של הסביבה. אוקיי, אז בואו נתחיל למלא אותם. אז בפי טאג V, מה שרשום לנו זה M כפול V טאג, נכון? ואנחנו רוצים ביטוי למהירות המסעית. יפה, אז זה מה שאני רוצה למצוא. עכשיו, פי טאג M, אנחנו יודעים מה זה, זה מינוס 10 M כפול V. ופי טאג E, אז אם כמה מסעית? איך המסעית? מסעית מלא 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 מלא. אוקיי, אז המהירות ביחס לקרקע, הנה המעבדה שלנו כאן, הנה מישהו מסתכל, אז ביחס אליו המהירות שהכדורים נזרקים זה בעצם מינוס V פלוס V מסעית. נכון? מה המסה? המסה זה המהירות
אולי זה 10M. נכון? כי זה לשנייה. זה השינוי באנטנה של הסביבה. אז בוא נרשום. שוב, יכול להיות שאני טועה. אני רק פותר איתכם את התרגיל. אז פותר. מנסה, חושב. חושבים ביחד. אופ, שימו לב שקיבלנו פה ביטוי לנוסחה לשינוי באנטנה. אם ככה, מה אומרת הנוסחה? אם נעשה MV tag ונוריד 10MV ונוסיף מינוס V פלוס VM 10M, נקבל את השינוי בתנה, אבל אין פה כוחות חיצוניים. זה בוא נגיד את זה כ-F כוחות חיצוניים, ובמערכת הזאת כל כוחות הם כוחות פעימים, נכון? אין פה איזה כוח חיכוך או לא יודע, מישהו שדוחף את העגלה או משהו כזה. הכל נובע מהעגלה ומדברים שקורים בתוכה. לכן צבנו פה 0. יופי. עכשיו, מה אנחנו צריכים למצוא? אנחנו צריכים למצוא את הביטוי למהירות המסעית. זאת אומרת, שימו לב, יש לנו פה V-Tag. אוי, סליחה, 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 סליחה. עכשיו רק, אוי. אוקיי. שימו לב, יש לנו פה את V-Tag. יש לנו פה את V. מינוס V הזה, זה V קצת שונה, אז בואו נרשם אותו כ-V, לא יודע, כוכבית. נכון? כי אנחנו יודעים מהו. מינוס 30. מה כתוב? מינוס 30 משהו. מטר לשנייה. וזה ה-V מסעית שלנו. שבעצם ה-V מסעית הזה, זה בדיוק אותו V שיש לנו פה. אז בואו נוריד את ה-M פה, כדי שלא נתבלבל. אוקיי, אז יש לנו פה משוואה דיפרנציאלית. בואו נפתור אותה. MV tag מינוס 10 MV מינוס, בעיקרון פה כתוב 30, כפול 10 זה 300 M פלוס V 10 MV, נכון? אוי, זה מעניין. מה שקרה זה וזה נופל, נשאר לנו MV tag מינוס 300 M שווה 0, אבל ה-M פה שווה למה? הרי שווה ל-MC, זה המסה ההתחלתית. רגע, זה בלי המטען, זה המסה הסופית. אז פלוס, רגע, עשר בחזקת ארבע כפול M, זה כל המטען של המשאית בהתחלה, ומזה אנחנו מורידים אם אני חושב כפול T, נכון? אז מה קיבלנו משוואה דיפרנציאלית? שוב, יכול להיות שאני טועה בכל זה. אבל מה קיבלנו? M V tag שווה 300M, ש-300M זה סך הכל מספר. מה כתובים פה? MC פלוס 10 בחזקת 4 M מינוס 10 MT, כל זה כפול V tag מינוס
אני זה שווה כבר 300 M. אוקיי. עכשיו, V-Tag אפשר לשאול אותו כ-DV ל-DT. אז יהיה רשום לנו פה. DV ל-DT. ואם נבנה רגע P, נקבל ש-DV שווה ל-300M חלקי MC ועוד 10 חזקת 4M מינוס 10MT. עכשיו, ה-DT נעביר אותו אגף DT. טוב, אז אם נעשה אינטגרציה, יהיה לנו פה V שווה ל... עכשיו, אינטגרל של הדבר הזה בואו ננסה לעשות את זה אולי עם LAN של MC פלוס 10 חזקת 4M מינוס 10MT. עכשיו אם נעשה באמת LAN ונגזור אותו, מה שיהיה לנו מפה זה בעצם מינוס 10M, אם נגזור את הLAN, כן? אוקיי, MC פלוס 10 חזקת 4M מינוס 10MT, אבל יש לנו פה 300. את הLAN הזה צריך לכפול במינוס 30. אז מינוס 30. אז מינוס 30. טוב. נעשה את זה בסדר. זה אילן. מינוס 30 שווה ו. אוקיי. מטר לשנייה. אז זה מה שיצא לי, יכול להיות שטעיתי לגמרי, אבל בכל אופן, זה מה שיצא לי, המהירות, לפי הזמן. עכשיו אומרים לי, קבלו את תאוצת המסעית כפונקציה של הזמן. יכול להיות שטעיתי, אבל אם V שווה לדבר הזה, כדי לעבור מ-V ל-A, מה שצריך לעשות זה לגזור. אבל את הנגזרת כבר יש לנו, הנה ה-DV שלנו. אני יכול לומר ש-A שווה ל-300M. חלקי MC פלוס 10 חזקת 4M מינוס 10MT. עכשיו שואלים אותי מה תהיה תאוצה המסעית בזמנים מסוימים. אוקיי. מטר לשנייה בריבוע. טוב, אז כדי לעשות את הסעיף הבא, אני פשוט מציב את הזמנים. ופה, אמנם לא סיימתי את התרגיל, אבל זה רק ניסוי, כן? אז שוב, המטרה של הסרטון הזה הייתה לעשות ביחד תרגיל בטנה, לחשוב ביחד. יכול להיות שטעיתי, אבל הרעיון היה לחשוב. לחשוב על הנוסחאות, לחשוב על הדברים. אני מקווה שזה היה קצת נותן רעיונות, שוב, יכול להיות שטעיתי בכל מיני דברים ואתם מזמינים לתקן אותי. תודה רבה לכם. זה היה חלק מתרגיל, נכון, אבל זה הכל בינתיים.